וזה הזמן בעצם להודות למאות חניכי הקורס אשר השתתפו במחקר, מילאו שאלונים בתחילת הקורס ובסופו, ואף במהלך השירות ביחידות השונות. חלק מהם כבר עובדים שלנו ועדיין שותפים ומשתתפים במחקר. וכמובן תודה לסגל שלנו אשר אוסף את הנתונים ולדוברת סגים, מרפא בעיסוק בתוכנית, אשר מרכזת את איסוף ואת מסד הנתונים. אנחנו, זה באמת מה שנציג עכשיו, את הנתונים מכל השאלונים האלה שמיליתם ומיליתם, ואייל אמר לי, די כבר, די כבר, כמה זמן צריך להוציא על זה בקורס? עכשיו, זה עכשיו קורה. אז למי שלא מכיר, כי אני יודעת שנרשמו לו גם, יושבים פה בקהל אנשי מקצוע ושלא דווקא מרואים רחוק, אז אני דוקטור אפרת סלניקיו, אני המנהלת המקצועית של התוכנית וממקימיה. מתוקף תפקידים מכירה את משתתפי התוכנית בשמם, בשם משפחתם, ולרוב זוכרת גם את ההורים, את שם המפקד, ומי כמובן מלווה אותם בצבא. ויש לי תפקיד נוסף, אני חברת סגל בחוג לריפוי בעיסוק, ממש כאן בקריה האקדמית אונו. ביוני 2012 נפגשנו לראשונה והתחלנו לגלגל את הרעיון, תוכנית. אז עוד קראנו לפרויקט. תוכנית לגיוס בוגרים עם אוטיזם לשירות צבאי. נפגשנו עם אנשי צבא, נשות טיפול, והקמנו יש מאין. תוכנית לקורס קדם צבאי, מסלול לגיוס ושירות בצה"ל, ליווי מקצועי לאורך השירות, הדרכת והנחיית מפקדים, בניית כיתה מסווגת ועוד ועוד ועוד. ואני דוקטורנטית צעירה מאוד, בשלבי מחקר, הגישוש עוד של הדוקטורנט, הבנתי שאי אפשר לחכות וצריך להתחיל מאיסוף נתונים. אבל מה אוספים? מה רוצים בכלל לחקור? ואיך נחקור? פניתי בחשש ובצניעות לראש מכון המרכז, לראש מכון המחקר של הפקולטה למקצועות הבריאות של הקריה האקדמית אונו דאז, פרופסור נעמי כץ. לא הכרנו לפני, ופשוט ביקשתי לתאם פגישה. נעמי הבינה את גודל השעה, את הצורך וכמה נכון ללוות את התוכנית במחקר מיומה הראשון. ומאז היא מלווה גם אותי וגם בשנים ארוכות היא ליוותה גם אותנו. הבנו שיש להתכוונן ולהתמרכז. מוקד העשייה שלנו הוא השירות הצבאי שמקביל לתחום העבודה. לאורך השנים ביצענו מספר מחקרים והיום במסגרת הזמן אני אציג את המחקר המרכזי המלווה של התוכנית. אתם חניכי הקורס, חיילי התוכנית ועובדי השותפים בו, וחשבתי שיעניין אתכם לגלות מה עלה בגורלם של כל אותם טפסים ושאלונים שאחת לכמה זמן אתם ממלאים. אז היום נתמקד במיומנויות עבודה, בתחושת איכות חיים ובתפקודים הניהוליים, מה קורה איתם לאורך השתתפותכם בתוכנית. בחברה המודרנית, אני מציגה פה ציטוטים של, אתם תראו, של בוגרי קורס, כמו הציטוט הקודם בנוגע לעבודה. בחברה המודרנית יש ערך רב להשתלבות של אנשים בעולם העבודה, מאחר והיא מאפשרת לאנשים פרנסה, תנאים סוציאליים, התפתחות והשגת מטרות אישיות. היא גם מספקת לאדם סדר יום קבוע, קשרים ומעמד חברתי, כבוד וזהות עצמית, וכן תורמת לשיפור איכות החיים. ושמענו פה מיורם שהיא תורמת גם לאושר. העבודה מספקת משמעות לחייו של אדם, ואנחנו כולנו, כמרפא בעיסוק אני אומרת, יש בנו איזשהו דחף יצרני ודחף פנימי לעשייה. בספרות היום, כמו שאמרתי קודם, מדובר על אחוזי העסקה מאוד מאוד דלים של בוגרים על הרצף האוטיסטי. הם נמוכים יותר מאשר בקרב אנשים עם מוגבלות שכלית, עם לקויות למידה ושפה. באוסטרליה, למשל, 43% מהאנשים על הספקטרום מועסקים בהשוואה ל-53% עם לקויות אחרות. בארצות הברית 58% עם אוטיזם לעומת 90% שמועסקים ויש להם מוגבלות נפשית וקוגניטיבית. וגם כאשר הם עובדים בעבודה בתשלום מחוץ לבית, יש אחוזים גבוהים של מה שאנחנו קוראים underemployment, מבחינת שכר, היקף שעות ומבחינת עבודה שעולמת את היכולות, ההשכלה ותחומי העניין שלהם. חוקרים מצאו שהסבירות שאנשים עם אוטיזם ללא לקות קוגניטיבית יהיו ללא תעסוקה יומית הינה גבוהה פי 3 בהשוואה לאנשים ללא אוטיזם, וככל הנראה על רקע מחסור במסגרות הולמות. אני רק רוצה להזכיר, ואני יודעת שכולכם פה זוכרים את זה, וכפי שניתן פה להתרשם מהיושבים בקהל, שהאוכלוסייה היא בעלת יכולות גבוהות מאוד, וזה לא סביר שהיא לא תהיה מועסקת.
במחקר שנערך בארץ לגבי עבודה בקרב 80 בוגרים עם אוטיזם שמתגוררים בבית בגיל ממוצע 27, מתוכם 67 גברים ו-13 נשים, 67% מהם בעלי בגרות מלאה, מחציתם בעלי תארים אקדמיים, כולם בדרגה 1 על פי ה-DSM, 47% מהם עבדו בשוק החופשי, 20% מהם היו לחלוטין ללא עבודה, 15% נוספים לא עבדו או שהיו סטודנטים, והעובדים, 29% מהם קיבלו שכר מינימום, שישה, אני מזכירה לכם, עם תארים אקדמיים וכדומה, שישה קיבלו שכר מינימום מותאם, ושלושה עבדו במפעל מוגן וקיבלו שכר של החזר הוצאות בלבד. אז זה כשאנחנו מדברים על עבודה. איכות חיים היא מידת ההנאה והסיפוק שאדם מפיק מחייו, הקשורים למערכת הערכים והאמונות שלו ולאפשרויות הפתוחות בפניו. הערכתו הדינמית של האדם לגבי איכות חייו מושתתת על תפיסת העצמי, בדומה מאוד למה שיורם דיבר פה על עושר, האמונות והתחושות לגבי עצמו. בריאות ותפקוד, מצב בריאותי, יכולת טיפול בעצמי ויכולת תפקוד, וגורמים סוציו-אקונומיים כמו מקצוע, השכלה והכנסה. בסיכומו של דבר, מטרת העל ברואים רחוק היא עלה תחושת איכות החיים של משתתפי התוכנית, כאשר תחום העבודה או השירות הצבאי מהווה מדד משמעותי ותורם לתחושת איכות החיים. תפקידים ניהוליים או פונקציות ניהוליות, מה שנקרא בלעז executive function, הם תהליכי השליטה הקוגנטיביים הגבוהים של האדם. האחראים על היכולת ליזום, להתמיד, לעכב, לבסט, להבחין ולשנות, ומעורבים ביכולת הקשב וזיכרון העבודה. התפקידים הניהוליים אחראים במידה רבה על ויסות רגשי ועל תפקוד חברתי ולימודי. הם מאפשרים לאדם לנהל ולכוון את מעשיו בהתאם למטרותיו, ולנהל את שאיפותיו וקשריו החברתיים. תפקודים ניהוליים מרכזיים הם בעצם תכנון והתארגנות, הפעלה, היכולת להתחיל משימה באופן עצמאי ללא דחייה, מיקוד במטרה, היכולת להתרכז לאורך זמן במשימה, ויסות רגשות, היכולת לנהל רגשות כמו כעס, פחד, תסכול ועצב, על מנת כן לאפשר המשך הפעלה עצמאית, גמישות, היכולת לעבור בין מצבים באופן חופשי, וכן להגיף באופן תואם וגמיש, זיכרון עבודה, היכולת להחזיק מידע בזיכרון לפרק זמן הדרוש עד להשלמת המשימה, ארגון הסביבה, היכולת לשמור על הסביבה המאורגנת, וארגון מראש של כל החומרים, ואחרון חביב זה הבדיקה והבקרה העצמית, היכולת לבדוק את איכות הביצוע שלי ולתקן במידת הצורך. ואלו בדיוק התחומים שאנחנו עובדים עליהם במהלך הקורס ובהמשך במהלך השירות הצבאי ובעבודה. פיתחנו מודל, עבדנו לפי מודל טרנס-דיסציפלינרי ובכל זאת התאמנו אותו, ואני יודעת להגיד היום שזהו מודל ייחודי לתוכנית רואים רחוק, המשלב בין עבודת המפקדים, המרפאות בעיסוק, קלינאיות התקשורת והמטפלות הרגשיות. אוקיי? ואתם רואים פה על הלוח בעצם למעלה זה הריפוי בעיסוק, אני רואה שרואים את זה לא כל כך ברור, הריפוי בעיסוק ומתחת הקלינאיות התקשורת והמטפלות הרגשיות, שפיתחנו איזה שהם תחומי אחריות, ברור לנו שיש גם חפיפה, שאחד החניכים שלנו בקורס או החיילים נכנס לחדר ופוגש את המרפאה בעיסוק, הוא לא משאיר את הקשיים הרגשיים מחוץ לחדר ואומר, רגע, עכשיו אני עם המרפאה בעיסוק ואני עובד על תפקודי יום-יום, אוקיי? אז אנחנו עובדים באיזשהו מודל באמת שהוא טרנס-דיסציפלינרי שמערב את תחומי, את המקצועות האלה. ומכאן גם מטרת המחקר. רצינו לבחון האם במהלך הזמן בין שלבי התוכנית השונים נראה שינוי במיומנויות העבודה, בתחושת איכות החיים ובתפקידים הניהוליים, אוקיי? אז, ורצינו לבחון את זה לאורך שלבי התוכנית, גם בקורס, גם בתקופת ההתנסות והכשרה המתקדמת, גם בתקופת השירות הצבאי וכמובן גם בעבודה. אז זאת אוכלוסיית המחקר שלנו. אני גאה להגיד שאחרי עשור יש לנו נתונים לגבי 323 חניכים.
וזה אתם, חברים, אתם שמילאתם את השאלונים, כל מי שיושב פה, רובכם, היו כאלה שלא הסכימו, וזה לגמרי לגמרי בסדר. אנחנו כמובן מבקשים את רשותכם, אבל 323 כן הסכימו וכן נכנסו למחקר, ואנחנו נתחיל רגע ונתאר את הנתונים משתי נקודות זמן, אוקיי? בהתחלת הקורס ובסיומו. אז הגיל הממוצע של העונים היה 19.7, היו לנו 18 בנות ו-305 בנים, כן, זה בהחלט משקף. הקורסים, ככה אם אנחנו עושים פילוח של הקורסים, אז היו 146 מקורס פענוח תצלומי אוויר, שהפך בהמשך הזמן לקורס מיכאל, וכלל גם את מגמת ה-GIS. אתם רואים את האחוזים על הלוח, נכון? אני לא אפרט, רואים את זה טוב? כן, אוקיי. אז אפשר לראות, קורס נדב 117 חניכים לאורך השנים, ואלקטרוניקה 50 חיילים. שוב, זה כל מי שכן הסכים למלא את השאלונים. למעלה אתם רואים פילוח לפי המקצועות, אוקיי? למעלה אתם רואים את הפילוח לפי המקצועות, אני מזכירה שהתחלנו עם QA והתפתחנו לתוך המקצוע של תכנות. תיוג, יש לנו אחוז מאוד מאוד קטן, תכף תראו איך קיבצנו את הקבוצות, אבל תיוג באמת זה מקצוע שהוא יחסית מאוד מאוד חדש אצלנו. גם רשתות, הייתה קורס אחד, הייתה מגמה שעסקה בזה, היום אנחנו כבר לא שם. פענוח עדיין שולטים ברמה עם 35% מסך המשיבים שהשיבו על השאלונים. עכשיו שוב, אני ניסיתי לעשות את זה לא הרצאה אקדמית מלאת נתונים, אלא ככה שכולנו נוכל בכיף להבין, להתרשם ולחשוב ביחד מה ממשיכים. אז מה היו כלי המחקר שלנו שבדקו את תחום העבודה? השתמשנו בשאלון שמע, שאלון מיומנויות עבודה לאנשים על הספקטרום האוטיסטי, שחובר על ידי עינת גל, ענת בן מאיר ונעמי כץ ב-2014, והוא בוחן חמישה תחומים עיקריים. בכל תחום מספר רגדים, אותם מדרגים מאחד שזה מעולם לא, ועד חמש במידה רבה מאוד, ומדובר על הרגלי עבודה, סגנון עבודה, עצמאות בעבודה, שגרת עבודה ומיומנויות בין אישיות. זוכרים? זה השאלון הכי ארוך, שתמיד באיזשהו שלב אתם אומרים, אולי די כבר? טוב, את איכות החיים בדקנו בעזרת השאלון ה-Quality of Life Questionnaire של שלוק וקית', שחובר ב-1993, והוא בוחן סביעות רצון, תחושה של יצרניות ועשייה, פרודקטיביות, תחושה של עצמאות ותחושה של שייכות חברתית, אוקיי? בכל תחום גם יש מספר רגדים, ואותם מדרגים המשיבים מ-1 לא מסכים בכלל ועד 3 מסכים מאוד, סוכמים בעצם את התשובות של כל תחום, ויש גם ציון אחד כללי. וכלי המחקר האחרון הוא הדקס, שהוא בוחן תפקודים ניהוליים, ויש בו מגוון הגדים, הוא מחולק ל-2. חלק אחד ממולא על ידי האדם עצמו, וחלק השני על ידי ההורים, אוקיי? והציון מתקבל כשמפחיתים, זאת אומרת, מוצאים את ההפרש בין ההורים לילד. רואים אם יש הפרש או שניהם מילאו קרוב. אני כבר אעשה לכם ספוילר ואני אגיד שמצאנו קשר מאוד מאוד חזק בין ההורים לבין הילדים. זאת אומרת, אתם בעלי מודעות ליכולות, וגם ההורים שלכם מכירים אתכם היטב. אוקיי? אז יש פה גם מילוי עצמי וגם מילוי על ידי בן משפחה. בואו ניכנס רגע לתוצאות של שתי נקודות זמן, אוקיי? בשאלון מיומנויות העבודה, אנחנו רואים בשתי נקודות זמן הפרשים משמעותיים, מובהקים, בסדר? כשהסיכוי לטעות הוא יותר קטן מ-0.05, אוקיי? גם בתחום של הרגלי עבודה, גם בתחום של סגנון עבודה, בעצמאות אתם לא מרגישים איזשהו שיפור, אבל גם בהתנהלות שבשגרה יש תחושה של שיפור, וגם בציון הכללי, אוקיי? מרגישים שיפור. בשאלון איכות חיים מצאנו בשתי נקודות הזמן
הפרשים משמעותיים בסך הכל של האבחון, זאת אומרת בתוצאות הכלליות, אם אתם רואים זה כאן, איפה שיש כוכבית, זה אומר שנמצאו הבדלים מובהקים, אוקיי? איפה שלא נמצאו הבדלים מובהקים, הסיכוי לטעות הוא קצת יותר גדול, ולכן אנחנו לא יכולים להגיד בביטחון שמצאנו הבדלים, ודווקא כאן תחושת העצמאות שלכם, למרות שבעבודה הממצאים אלו שלא, אתם לא מרגישים יותר עצמאים, תחושת העצמאות בשאלון איכות החיים כן נמצאה שונה באופן מובהק. אני לא יודעת אם אתם מצליחים לראות, סיום הקורס הוא בצבע ירוק ותחילת הקורס בצבע כחול, ורואים שינוי בממוצעים. בתחום של סביעות רצון כללית מהחיים, מה שאפשר לראות, יש פה כוכבית שהיא שקופה, אוקיי? כי הערך של המובהקות היה 0.051, אוקיי? אז זה קצת יותר גדול מ-0.05, אבל זה כן מצביע על מגמה, אוקיי? אנחנו כן רואים מגמה שבסביעות הרצון יש שינוי. ואנחנו מגיעים לשאלון של הדקס, לתפקודים הניהוליים, שמתי לכם סמל בכל מקום כדי שתדעו לאן כל דבר שייך, אוקיי? אז גם פה אנחנו רואים, אוי, רגע, גם פה אנחנו רואים מגמה, בסדר? ה-P היה שווה ל-0.051, מה שאומר שזה כמעט ממש מובהק, אנחנו קוראים לזה מגמה, אבל אנחנו לא יכולים להגיד שזה מובהק, אבל כן אנחנו רואים את השינוי בין תחילת הקורס לסוף הקורס. זאת אומרת, בתפקודים הניהוליים, גם אתם וגם ההורים שלכם, כשאנחנו משווים, אנחנו מקבלים איזשהו ציון שבדקס זה צריך להיות יותר נמוך, שההפרש הוא יותר נמוך, ואנחנו מגלים איזשהו שינוי משמעותי. הלכנו עוד והמשכנו, ובדקנו בשלוש נקודות זמן, גם במהלך יחידה, שם שוב, כמו שאתם מבינים, אנחנו 10 שנים, ה-N שלנו, מספר הנבדקים סך הכל ירד ל-98, אוקיי? 98 השתתפו במחקר, ויש לנו 3 נקודות זמן. תחילת הקורס, סיום הקורס, וחצי שנה בערך, או קצת יותר לאחר הגיוס, זאת אומרת, כבר תקופה ארוכה שאתם בתוך היחידה, כי אתם גם בתקופת ההכשרה המתקדמת, בתקופת ההתנסות. בסדר? ופה ב-AWSQ, אנחנו מוצאים שינויים מובהקים בסגנון העבודה, אוקיי? ובהתנהלות שבשגרה. אנחנו מוצאים שההתנהלות שבשגרה, שההגעה, שהעבודה, שההתנהלות עם האחרים נהיית יותר ויותר טובה ויותר גבוהה. מבחינת איכות החיים, אנחנו מוצאים בעצם הבדלים מובהקים בין תחילת הקורס לסוף הקורס ובין סוף הקורס ליחידה. זאת אומרת, מבחינת איכות החיים, אתם מדווחים על עצמכם ורק אתם יודעים לדווח, אף אחד אחר לא יכול לדווח עליכם, אתם מדווחים על עלייה מתמדת, אוקיי? שזה מאוד מאוד משמח ומרגש לשמוע, ואני שמחה שככה. ובתפקודים הניהוליים אנחנו רואים הבדל מובהק בין תחילת הקורס לנקודת הזמן שבה מדדנו ביחידה, אבל בין תחילת הקורס לסיום הקורס אין הבדל מובהק, ובין היחידה לסיום הקורס גם אין הבדל מובהק. לפני שאני מסכמת את התוצאות, אני משתפת שגם בדקנו קשרים ומתאמים בין תחומי השאלונים השונים, אבל נראה לי שמספיק להיום, ואנחנו נציג את הדברים האלה בהזדמנויות נוספות שיש לנו. מי שמעוניין כמובן יכול לקבל את זה, זה שלכם, שלנו. סיכום ומסקנות. אנחנו עדים לשינויים מובהקים ומרשימים מאוד בין תחילת הקורס לבין סופו. הקורס הינו אירוע ייחודי שבו ההתגייסות היא טוטלית, הן מצד חניכי הקורס והן מצד אנשי הסגל הצבאיים והאזרחים. הממצאים מצביעים גם על שינויים חלקיים בין תחילת הקורס למדידה כשנה לאחר השירות הצבאי. אני משערת שלשם לא ראינו הבדלים דרמטיים, הן בשל גודל המדגם שהצטמצם, והן בשל הנטייה שלנו, בני האנוש, להתרגל לשינוי, גם כשהוא מאוד חיובי. בשגרת השירות הלעיתים מייגעת, קשה לחיילים לזהות ולהיות עדים לשינוי.
אין לי ספק שהקורס והשירות הצבאי בליווי נשות המקצוע המופלאות של רואים רחוק מעניק ומשפר מיומנויות עבודה, משפר תפקודים ניהוליים, ואני מקווה גם שבקרב רובכם תחושת איכות החיים גם עולה. עכשיו המחקר גם מוכיח זאת. עלינו לבחון עתה האם בוגרי רואים רחוק משנים גם את הסטטיסטיקה העכשווית מבחינת תנאי עבודה הולמים בהיקפי משרה נאותים, תוך שמירה על ותק, וכמו שטל אמר, האם עובדי רואים רחוק משלמים מיסים יותר מאחרים. וזה יהיה כבר למחקר הבא. תודה רבה.